תודה, תודה רז, אנחנו בדקה השלישית עם פגיעה של טסלר, המגן השמאלי של קטמון ביעב אפריאט, רדף אחרי הכדור, הגיע לפניו, קיבל ממנו תיקול, מנשה משיח כבר בדקה השלישית מוציא כרטיס צהוב לטסלר, המגן השמאלי של קטמון, אוטוטו תהיה לנו שם בעיטה חופשית הרבה יותר מסוכנת מכדור קרן, מאזן זה היה סוג של מאבק על כדור, אבל העבירה הייתה ללא כדור כמובן. אתה יודע, היה מרדף על הכדור שם, ופתאום ראינו את טסלר פוגע בו. אני לא יודע, לא, אם אתה שואל אותי אם זה כרטיס אדום, אז בוודאי שלא. לטעמי בכל אופן, אבל בכל אופן, מאזן הכוחות כאן ביציעים, למעלה מ-2,000 מועדי קטמון, בערך 200-250 מועדי כפר סבא. בוא נהיה עם הכדור החופשי הזה של כפר סבא, ואחר כך נהיה עם ההרכבים. איתי אלקסלסי, אנחנו נכנסים לדקה הרביעית למשחק, עדיין 0-0. בואו נראה את אלקסלסי אם הוא מוציא שחקן ירוק, זה יכול להיות שער. הנה אלקסלסי, כדור רוחב, מי ששם את הרגל זה אבירם ברוכיאן ומציל שם את קטמון, זה הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות למתפרצת פנטסטית. אם ברוכיאן מהיר מאוד הוא יכול להגיע עד השער, לא מהיר מספיק, הנה הוא עושה את הכדור עכשיו, מיקו ממן, איזה הזדמנות לקטמון, כבר פתיחת המשחק, התקפה רודפת התקפה, 0-0 בינתיים בין קטמון להרכבים. הפועל קטמון ירושלים, ברק לוי הוא השוער, שחקני ההגנה, לירן ג'אן, אורי פסו, יוגב לרמן, ירואן טסלר. בקישור, ג'וליו סזר, אבירם בוכיאן ואילן רנקביץ' ובהתקפה, אקפביו, מיקו ממן ומחמוד הווייסיאט. כפר סבא בשער, ניקיטה חייקין, שחקני ההגנה, תומר לוי, חליל פריג', דושן מטוביץ' ויזו. בקישור, איתי אלקסלסי, רז כהן ועומר פדידה, בהתקפה, יאב אפריאט, פיטר נווארה ורואי זכרי. מי ששופט את המשחק הוא מנשה משיח, השופט ליגת העל, שיאלץ לפרוש בחודש הבא, ותיק מאוד, מנוסה מאוד, שופט לא רע בכלל, צריך לעבור את המשחק הזה בקלות. סזר פאביו. אקפביו חופשי עכשיו בצד ימין, מאבד את הכדור ליאזו. פאביו יפה מאוד, כדור רוחב, לא, איזו הזדמנות.
רנקביץ', איזה בעיטה! וואו, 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 וואו. 35 מטרים לחיבורים. הנה ברוכיאן מעלה את הכדור לתוך הרחבה. יוליו סזר. סזר לתוך הרחבה, ניסיון אחד. כן, אנחנו בתוך הדקה ה-15 למשחק, עדיין 0-0, משחק קצבי נהדר משאר לשאר. אני חייב לציין שהם בדקה השלישית, כאשר ראיתי בהילוך החוזר את הפגיעה של טסלר ביעב אפריאט, לדעתי חברים, כרטיס אדום. בהילוך החוזר אני רואה מרפק לפנים, כרטיס אדום, אם אתם יכולים לראות את זה בשידור חוזר ולהצטרף לדעה. מה אתה אומר? מה אתה אומר, טל? בכל מקרה, כן, כן.
אני חושב כמוך. אני אומר שמרפק לפנים בלי שום קשר למשחק זה כרטיס אדום, וככה לפי, בכל מקרה, באירוע הראשון שראיתי זה יותר מ-100 מטר ממני, זה לא היה נראה לי אדום, אבל בהילוך החוזר אני כמעט משוכנע שזה אדום, אבל מנשה משיח פירש את זה אחרת. לא, לא. אקפביו, זה מסוכן. אקפביו מוסר. ניקו ממן מוסר לבוכיאן, לא מסירה טובה לסזר. כדור גדול לתומר לוי, המגן הימני. תומר לוי, הנה הוא מעלה את הכדור לתור הרחבה. ניסיון אחד, יזו מגיע כמגן שמאלי. ממן.
יפה מאוד. זיקרי מוסר לנווארה, לא. שמאלה, פדידה לתור הרחבה, ברק לוי סמיד עוצר שער בטוח. עומר פדידה עם הכדור החופשי לתור הרחבה. הנה ההזדמנות. הזדמנות מצוינת לקטמון אחרי שניקיטה חייקין יצא מהרחבה. אבירם בוכיאן. הנה הזדמנות של קטמון בתוך הדקה 25. חייקין יצא עם הידיים מחוץ לרחבה. ברוכיאן צד שמאל, רגל ימין, אם הוא בועט כמו ווירמל מיליאן. הנה הכדור רוחב, לא! הכדור חולף שם, עדיין ההתקפה של קטמון. הכדור של אורי פסל לתוך הרחבה לא מספיק טוב. וכפר סבא ניצלת, הייתה הזדמנות, תרגיל מצוין של ברוכיאן. מצאת השחקן, תרגיל טוב, מצאת השחקן, אבל השחקן לא הגיע לכדור. זה יוצאת לו בעיטה לשער, יכול להיות כאן שער, אבל הייתה טעות איומה של ניקיטה חייקין. יצא מהשער, רץ לכדור, פתאום מוצא את עצמו, תופס ביד מחוץ לרחבה, כדור חופשי. לא, משחק שקול מאוד. רז, אני מאחל לכל שחקן כדורגל בישראל לשחק על משטח כזה ומזג אוויר כזה. פשוט תענוג, אני אומר לך. אי אפשר שלא לשחק טוב, וזה התקפה רודפת התקפה. ועכשיו זו הפועל קטמון ירושלים. שתי הקבוצות, אני חייב לציין, משחקות בדיוק, בדיוק אותו הדבר. דיברתי גם עם דגו וגם עם המאמן של קטמון. שניהם אותו דבר, ארבעה שחקני הגנה. קשר אחורי אחד, שני קשרים קדמיים ושלושה חלוצים, וזה אומר שני מאמנים, גם זאדה גם דגו, רוצים לנצח את המשחק, וזה בא לידי ביטוי עם משחק קצבי, התקפה רודפת התקפה. היה לנו פה מקודם, תשמעו, רנקביץ' רז לוקח כדור 35 מטרים מהשאר, אני לא מגזים, פצצה לחיבורים, וחייקין עודף את הכדור. פשוט מדהים איך הוא לקח על עצמו בעיטה כזאת. אבל פה, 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 אבל פה,
זקרי. מוסר טוב. אפריאד רגל שמאל מעל השאר. זקי! זקי! יפה יפה. רז כהן לזיכי. ממן, מיקו ממן, מיקו ממן, כדור טוב לתוך הרחבה, סזר! תודה רז, דקה 31, 0-0 אלה התקפות של קטמון בדקות האחרונות. בוא נראה אם יצליחו לעשות משהו. הפעם הוא לוקח את הכדור, פדידה, ימינה מוסר את הכדור עכשיו לתומר לוי. ההתקפות המתפרצות של כפר סבא מהירות מאוד. בוא נראה עכשיו שוב את אפריאט מול טסלר. כמו שאמרנו לכם בדקות הראשונות, הקרב ביניהם הוביל כמעט לכרטיס אדום לטסלר, אבל מנשה משיח הסתפק בכרטיס צהוב. רק להשלים את מה שאמרת קודם, משיח רז לא פורש בסוף העונה, פורש באמצע העונה. אני לא... זה לא פייר, לא פייר, לא פייר. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה את ההתקפה של כפר סבא. לא, אני אומר, רז, אני מצטרף אליך, זה אין דבר כזה באמצע העונה שופט. תנו לו לסיים את העונה כמו גדול. מה זה באמצע העונה לסיים? זה מוזר. בוא, אקפביו, אקפביו בתוך הרחבה, הוא יכול לכבוש לבד? כן! 1-0 קטמון בדקה 32. אקפביו בצד שמאל הולך לתוך הרחבה. הוא חיפש שחקן להוציא רוחב, ראינו את הראש שלו, עולה, מחפש. בסוף מחליט פינה רחוקה על החיבורים הרחוקים של חייקין. חברים יקרים, 1-0 קטמון בדיוק בדקה 32. אקפביו עושה את זאת בצורה נפלאה.
תשמע, כמה קהל בא היום, תשמע, זה משחק שמרתק אותם, אני לרחתי, יש פה 3,000 אוהדי קטמון, ובסביבות 200 אוהדי כפר סבא, אם הצלם ייתן לנו את האוהדים של קטמון, בהחלט באו היום, למשחק מבחינתם, גם מול מוליכת הטבלה, אין מה לעשות, הרי גם ביום שני תגיע לפה מוליכת הטבלה, אבל בליגה אחת יותר גדולה, והקהל מגיע, חברים, מגיע, ופשוט תענוג לראות את הקהל. איזה עבירה, איזה עבירה. יכולת טובה של קטמון, היום מקדימה משחקים אקפביו וברוכיאן ביכולת טובה מאוד, בהחלט. הנה גם מיקו ממן עכשיו מצטרף, אבל אמרנו לכם כפר סבא יוצאת למתפרצת. זהו רואי זיקרי עכשיו, תופקד כקיצוני שמאלי. מה יעשה זיקרי? הולך לכיוון האמצע, מוסר אחורה רברו של יזו. לידו כבר אל קסלסי, אבל הוא מרים את הכדור לא מספיק טוב. נוגח את הכדור רנקביץ' לבו של אקפביו. אחלה קצב, אחלה משחק, אקפביו עכשיו טועה. הנה מוסר את הכדור לקסלסי. כן, אז תסביר לנו, אם שני המאמנים שמים קשר אחורי אחד ושני קשרים קדמיים, זה בא לידי ביטוי מה שאתה אומר? הנה ההזדמנות, אבל נווארה לא יגיע, ברק לוי, כן. ההסבר של שום, רגע, אני שמעתי את ההסבר של שום, שום אומר, רגע, בוא נהיה רגע עם ההתקפה של כפר סבא ואני אהיה איתך רז, הנה כדור לתוך הרחבה, נווארה, שנבדל. אומר שום שה-250 אלף שקל אכן זה צ'ק, אבל זה פיקדון שלא היו אמורים להשתמש בו, להפקיד אותו. למה? כי להפועל כפר סבא יש חובות, להפועל כפר סבא יש חובות. Thank you.
שיהיה, שיהיה, אני מסכים איתך. רגע, שנייה, אני רוצה להגיד לכם משהו. רגע, יש לי כדור חופשי, שנייה. כדור חופשי לקטמון, דקה 38. הנה אבירם בוכיאן מעלה את הכדור לתור הרחבה, נגיחה! 2-0! 2-0! מיקו ממן בדיוק בדקה 38, הרמת כדור של בוכיאן, ומיקו ממן נוגח פנימה. 2-0 קטמון, מיקו ממן. אמרתי לכם, תישארו, איך עברתם? הייתה לי הרגשה. רז, רז, איך אתה לא, רז, איך אתה לא שומע אותי? אתה אומר נעבור לזוהר, חס וחלילה, אין לי שום דבר נגד זוהר, אבל כדור חופשי של ברוכיאן הוא תמיד מסוכן, ועברתם לפול תל אביב מרמורק, אבל לא חשוב, ראית... ללא ספק קטמון נהדרת, לא ראיתי אותם הרבה, אבל אין לי ספק שליאור זאדה יגיד שזה המשחק הכי טוב שלהם העונה. האם זה השלוש מיקו ממן רגל שמאל? לא! איזו עצירה, 3-0 היה גומר כאן את המשחק, אבל חייבים לתת קרדיט פה ענק לבלם חליל פריז, שזינק פה לכדור והוציא פה 3-0 בוודאות. מה קורה פה לקטמון בדקות האחרונות? דגו חייב להגיב, כי המחצית השנייה, אם הוא לא ייכנס לעניינים, הוא סופג הפסד שני ברציפות, ואולי תחילת משבר להפועל כפר סבא. לא שהפועל כפר סבא, כן.
כדור לתוך הרחבה, נגיחה טובה. אפריאט, רגל שמאל, קרן. עולה גבוה. בוכיין. בוכיין לוקח לאמצע. הנה סזר, סזר 25 מטרים מן השאר. פדידה, פדידה, נווארה, נווארה בתוך הרחבה, נווארה! אין פנדל! חייבים לראות את זה! הגיע פנדל לכפר סבא לדעתי, סטנלי. פדידה, כדור טוב לתוך הרחבה, זיקרי לא מגיע.
הנה ההזדמנות, מסמבה. נווארה. תומר לוי. אקפאביו חוטף, אקפאביו חוטף, זה יכול להיות השלישי שוב, אקפאביו צד שמאל, לא! עכשיו הוא לא פרגן, ויש לנו כדור חופשי. עברו לטדי, סטנלי, סטנלי, תעברו בבקשה, אני פה בכדור חופשי מסוכן. הזדמנות מצוינת להפועל קטמון, הנה ברוכיאן ברגל שמאל, ברגל ימין, כדור לרשת החיצונית, אבירם ברוכיאן יודע את המלאכה, הפעם הוא בעט חלש לרשת החיצונית, היה לנו שינוי במחצית הראשונה חברים בכפר סבא, עם פתיחת המחצית, נכנס שחקן, שימו לב לשם המלא, מנדיאנגו קריסטופר מסמבה, זה שם לצ'לסי, זה לא שם לכפר סבא, מנדיאנגו קריסטופר מסמבה, נכנס מספר 27 במקום ויאב אפריאט, הדקות הראשונות של המחצית הראשונה, מהיר מאוד, מתופקד עכשיו מתחת לחלוצים שם, כן. הלאה, מה אני אגיד לך? אני, אתה זוכר את השאלה ששאלתי את דגו לפני המשחק, כשהם חזרו מפגרה, זה אחרי הפסד מבאס להלאה מול הפועל תל אביב, ומפה אתה צריך להרים את הקבוצה, שלושה שבועות של הכנה אחרי הפסד ראשון בליגה, והנה, יכול להיות שאנחנו בדרך להפסד שני, אם הפועל כפר סבא לא תלחץ על הגז ו... רנקביץ', רנקביץ' מעל השער.
אין נבדל, נווארה בתוך הרחבה, כדור רחב, 2-1! 2-1, זיקרי! רועי זיקרי כובש בדקה 53 למשחק. כפר סבא חוזרת, רועי זיקרי 2-1. שונה מאוד, קודם כל כל הכבוד כל הכבוד לדגו שעושה שני חילופים, אתה יודע, הוא מוותר על בלם אחד ומכניס שחקן בשם גיא חדידה, והוא לא בלם. שנה. אבל תראה מה זה, מאמן מוציא בלם, אומר לאל קסלסי, תלך קצת אחורה ומכניס את חדידה לקישור. ונאווארה, אתה אומר שמי שיכול להחזיר את כפר סבא למשחק זה זיקרי. אני אומר לך, נאווארה זה מהחלוצים הטובים בליגה הלאומית. הוא פשוט עובר את שחקני ההגנה של קטמון. קטמון פתחה טוב עם הזדמנות פנטסטית לעשות 3-0. אבל כדורגל, פספסת מהצד האחד, קיבלת בצד השני, ואין לי ספק בכלל שזה יכניס המון אדרנלין לקבוצת הפועל כפר סבא, שעכשיו היא בפיגור רק 2-1, ואנחנו רק בדקה ה-55 למשחק, למרות שהייתה פה תקלה בשעון, והשעון מורה לנו דקה 60, אבל הם הפעילו אותו לדעתי 5 דקות מאוחר יותר, אז תמיד נצטרך להוריד 5 דקות. אנחנו עכשיו בדקה ה-55 למשחק, כשהתוצאה היא 2-1 לקטמון ירושלים. משחק יש פה רז, אני אומר לך, בזכות המזג אוויר. מסכים איתך, טל, אין מה לדבר. בוא נראה אם הקפביו יגיע. הוא מהיר מאוד, הוא מגיע, הוא מוציא רוחב והוא מוציא קרן. קרן לזכותה של קטמון. אנחנו רואים שם את 200 האוהדים של הפועל כפר סבא רז, שכל הזמן שולחים לנו הודעות שהם בקרב הזה בין שום לסתיו שחם, הם ממש לטובת שום, לא אוהבים את מה שסתיו שחם עושה עכשיו לאגודה, שמתנהלת בצורה בלתי רגילה. בוא נראה עכשיו את אבירם ברוכיאן. אנחנו בדקה 55 למשחק.
בוכיין צד ימין מסמן משהו לשחקנים של קטמון שבתור הרחבה לא שולחת הרבה, רק ארבעה בתור הרחבה. הכדור עולה בקשת, יוצא החוצה, בוא נראה מי מגיע אל הכדור. וויסט, זהו מספר 11, כנף שמאל של קטמון, לוקח לרגל ימין, מעלה את הכדור לתור הרחבה, קולט את הכדור בקלות ניקיטה חייקין. חייקין ששום מת... תומר לוי, כדור רוחב טוב לנווארה! יזו נווארה מוריד, יש נבדל. בוכיין לתוך הרחבה. מיקו ממן, כדור טוב לאקבביו. Thank you.
בוא נהיה עם ההזדמנות של מסמבה. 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 הנה הרוחב! תודה רז, אחלה משחק יש לנו, שוב, כמו מתחילת המשחק, התקפה רודפת התקפה, עכשיו ליאור זאדה מגיב עם שני חילופים משלו, אחרי שני החילופים של דגו בכפר סבא, מכניס את ניסן דנון, כנף שמאל, במקום וויסאט, מכניס לקישור את קובי בן חמו במקום ג'וליו סזר, הפועל כפר סבא בדקות האחרונות קצת יותר טובה, קצת יותר שולחת שחקנים להתקפה, וזה הדבר המשמעותי שאנחנו רואים כאן ממרומי המגדל הגבוה בטדי, הרבה ירוקים בחלק המגרש של האדומים. בואו נראה עכשיו שוב את ההתקפה עם זיקרי בצד שמאל, מוציא את הכדור חוץ לזכותה של הפועל כפר סבא, קרוב מאוד לדגל הקרן, יזו ייקח את הכדור חוץ הזה, אנחנו עדיין ב-2-1 לקטמון עם כפר סבא. לא, לא, לא. אותו הדבר, 4-3-3, גם שני החילופים של ליאור זאדה הם אחד תמורת אחד. הנה זיקרי לתוך הרחבה, הנה זיקרי לתוך הרחבה, כדור רוחב לא, איחר בשנייה אחת ויש לנו קרן לכפר סבא. שלושה שחקנים חיכו לרוחב הזה של זיקרי, כדור אחד קטן, שנייה קודם. הוא מנצל את ההזדמנות של איראן ג'אן, המגן הימני, זה לא מגן קבוע בהרכב, לא ממש מצליח לשמור עליו. בוא נראה עם כדור הקרן של הפועל כפר סבא. דקה 64 למשחק, הנה הכדור עולה פעם אחת, נגיחת הרחקה, ושוב הכדור יגיע לכפר סבא. בוא נהיה עם התקפה עכשיו של אקפביו, מהיר מאוד, מקבל את הכדור מברוכיאן, עכשיו קובי בן חמו, הקשר האחורי, ואלי גול האמצע, מוסר ימין את הכדור לליאור ג'אן, המגן הימני, מעלה את הכדור לברו של ממן, ממן נוגח פעם אחת, עליו אל קסלסי, אבל הוא מצליח להתגבר עליו, ומטוביץ' מרחיק לא מספיק טוב, יזו המגן השמאלי, אקפביו מולו, עובר את אקפביו, וכפר סבא תצא להתקפה משלה, הנה אנחנו רואים אותם עכשיו יוצאים קדימה, ארבעה כבר לפניו, צד שמאל, צד ימין, בוא נראה מה הוא יעשה, מוסר את הכדור שמאל, עכשיו לברו של פדידה, פדידה עכשיו לוקח לרגל ימין, בועט לא מספיק טוב, מגיע כדור לרז כהן, רז כהן ופדידה, הקשרים ההתקפיים של הקבוצה, הנה מסמבה, מסמבה מנסה בתוך הרחבה, מאבד את הכדור ולרמן מרחיק אותו לעברו של בוכיאן, שמה שם הראש של קסלסי, אבל הפועל קטמון יוצאת קדימה, שלושה מול שלושה, מה יעשה מקום המן, שמאלה לבוכיאן, מה יעשה בוכיאן, בוא נראה את אבירם בוכיאן, לוקח לרגל שמאל, עכשיו לרגל ימין, מוסר את הכדור ימינה לאקפביו, 25 מטרים מן השאר, אקפביו אם הוא עובר את המגן יכול להיכנס לתוך הרחבה, עכשיו מוסר את הכדור ימינה, זו ההזדמנות. הנה מגיע קובי בן חמו, 18 מטר מן השאר, לא בועט, עושה פעם אחת, לא. עכשיו אקפביו, מי שטוב, הכי טוב על המגרש רז בהפועל קטמון זה רנקוויץ', אילן רנקוויץ', שחקן, באמת אני אוהב אותו בקישור של, הנה הוא מקבל עכשיו את הכדור. הנה הביתה, מה אתה אומר? כן.
כן, גלאזר בן 21, אני לא יודע אם רנקביץ' בגיל הזה. בוא נהיה עם ההתקפה בצד שמאל, הכדור לא יוצא החוצה. עכשיו כן, מנשה משיח, מסמן חוץ שזיקרי מאוד לא אוהב את זה, עושה תנועות ידיים, ועוד מעט הוא יקבל ממשיח את הצהוב אם הוא ימשיך להתווכח איתו, ואנחנו הניחו... זה... הנה ברוכיאן, רגע, ברוכיאן מול השוער, מוסר להקפביו, למה אתה מוסר? איזה טעות של ברוכיאן. מי מוסר בכדור מול שוער? טל, בועטים לשער, כשאתה בא מול שוער אתה בועט לשער. זו הייתה החמצה, זו הייתה החמצה ענקית, שאם יש, כן, בדיוק, כי אם יש 2-2, רק ידברו על ההחמצה הזאת. עם כל הכבוד להקפביו שפתח לו, הוא לא היה פנוי לגמרי, ואבירם ברוכיאן היה צריך לגמור את המשחק. בואו נראה מי החילוף עכשיו. יוצא פדידה, נכנס מספר 30, זהו קריב יוחאי. רז, אתה מומחה בליגה הזאת, קריב יוחאי. בוא נראה את נווארה, לא מגיע, אבל עדיין הכדור אצל כפר סבא. חדידה מספרת! היה צריך לפרגן לאחד השחקנים במקום לבעוט מספרת. איזה מהיר הבחור הזה, יוחאי קריב. הנה כדור הרוחב שלו, לא! עדיין ההתקפה של כפר סבא. מה סמבה? זיקרי. כדור גדול של תומר לוי למסמבה. שוב תומר לוי. נווארה מגיע לכדור.
נראה את דנון. דנון רואה את אקפביו, מוסר לו כדור. טוב לנווארה. תודה רז, אנחנו רבע שעה לסיום, בוא נראה את אקפביו עכשיו מנסה לתת קטנה למטוביץ', מטוביץ' שם רגל, כדור חוץ לזכותה של קטמון, המשחק מתחיל, ממשיך להיות אש מצד לצד, כל קבוצה רוצה את הצד, שלה כמובן, 3-1 קטמון, 2-2 כפר סבא, אנחנו עדיין ב-2-1 לקטמון, כדור חוץ עכשיו של לירן רז, מוציא את הכדור לקובי מנחמו, בא לקבל רנקוביץ', מקבל את הכדור, מנהל את המשחק של קטמון מאמצע המגרש, שמאלה לטסלר, המגן השמאלי ההולנדי של הקבוצה, מנסה למצוא את אבירם בוכיין, האם יש נבדל? יש נבדל. אבירם בא מאחורה, ולכן כדור נבדל, כדור לטובת ההגנה של כפר סבא. הנה הכדור החופשי של חדידה עולה לתוך הרחבה, נגיחה של קובי בן חמו, מגיע חזרה לחדידה. מוסר את הכדור עכשיו לאלקסלאסי, לרז כהן. שימו לב, כל השחקנים עכשיו במחצית המגרש של קטמון. יזו מקבל כנף שמאל, צריך להגביע את הכדור, אבל הכדור לידיים של ברק לוי, ברק לוי מצוין. היה פצוע תקופה של חודש, חזר היום, אמר לפני המשחק, אני בריא 100%, אבל עכשיו הוא... לדעתי הוא גם חלק מהשכר הוא מקבל ממכבי תל אביב. כן, כן. כן.
חדידה, חדידה בצד שמאל, כדור רוחב לא מספיק טוב, קרן לכפר סבא. יוחאי חקריב מעלה את הכדור לתוך הרחבה. רן יצחק. תודה רז, 4 דקות לתוספת הזמן של מנשה משיח, כפר סבא שולחת את כל השחקנים קדימה, תשימו לב עכשיו על התמונה, כל 21 השחקנים בחלק המגרש של קטמון. בואו נראה עכשיו את מטוביץ', מעלה את הכדור לעברות של זיקרי, הכדור מגיע למסמבה, מהיר מאוד, ואגב, שאלתי אותך קודם על יוחאי קריב, שחקן שחקן, רז. איזה יופי... מוכשר, מה... בואו נראה, הם מנסים לשלוח, אבל הם משנים עכשיו את המשחק. ככל שהמשחק מתקדם והם רואים את השעון, הם מתחילים לתת כדורים ארוכים לעברו של נווארה ומסמבה, וזה לא טוב, ככה כפר סבא לא משחקת. הארוכים האלה הם אוכל בשביל ההגנה של הפועל קטמון. אם הם ישחקו כמו שהם שיחקו כל המשחק, מרגל לרגל, הם הרבה יותר טובים ככה. בואו נראה עכשיו את ברק לוי, 3 הדקות האחרונות של המשחק. כדור עולה עכשיו לעברו של ניסן דנון. מגיע רן יצחק, רן יצחק. החליף את מיקו ממן, כובש אחד השערים של קטמון, אבל טסלר, שימו לב, טסלר שם חולם והכדור יוצא. כמה נווארה מהיר, אבל הכדור יותר מהיר תמיד, והכדור כדור חוץ לזכות ההגנה של קטמון. אין חילופים לשני המאמנים, לא לזדה, לא לדאגו, שניהם עשו 3 חילופים כבר, מאמינים בשחקנים עכשיו 22 על הדשא, שיביאו את התוצאה המתאימה. בינתיים קטמון. כן, אבל אתה יודע, עכשיו שהם שולחים את הכדורים, כדורים ארוכים לעברם של החלוצים המהירים, זה לא המשחק שלהם, הם לא משחקים על כדורים ארוכים בדרך כלל. הנה קריב. כן, 2 הפסדים זה משבר, אני לא חושב.
טוב, טוב, מפעיל את הקבוצה, לוקח עליו אחריות, לא בורח מהמשחק. ארבע דקות מעכשיו, אני מצטרף לטל רסק, כפר סבא טובה, היא לא מיואשת, היא לא, הראש לא באדמה, היא קבוצה טובה, שהם היום נתקלו בקטמון יותר טובה, זה לא, לא חושב שזה משבר ושום צריך להשתגע עכשיו, שני הפסדים, לא קרה שום אסון, באמת שלא. כן, אנחנו עברנו דקה בתוספת הזמן, עוד שלוש, ברק לוי יכול לשכב בכיף נירוונה פה, לקחת את ה... אז כהן, חדידה, פנטסטי ליאזו, מה יעשה יאזו, אם זה 2-2? לא! אוכיאן, דנון. Thank you.